אני רוצה היום לדבר על איזה קטע שהוא ממש בסיסי בעבודה שלנו. בפסוק כתוב, פרשת שבוע שקראנו, בעץ יעקב באר שבע, והלך חרנה, ויפגע במקום וילם שם כיבה השמש, ויקח מאבני המקום וישם מרעש אותה וישקע במקום ההוא. ויחלוב, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. נכון? ואז, לאחר מכן כתוב, אחרי שהוא שכב וקם, שם כתוב, ויקץ יעקב משנתו ואומר, אחרי נשא אדוני במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. רש"י אומר, מביא גמרא. ועוד אמרו, יעקב קרא לירושלים בית אל, וזו לוז היא, ולא ירושלים. מכאן למדו לומר כן שבאמת זה היה לוז ולא ירושלים. אומר אני, אומר רש"י, שנעיקר הר המוריה ובא לכאן. שמעתם? לא שהיה לו קפיצת הדרך והוא הגיע להר המוריה, הוא המשיך בדרך, הר המוריה חזר, הגיע אליו. שמעתם? לקחו את הר המוריה, הביאו אותו ליעקב אבינו. פלא פלאות. למה? אומר רש"י, וזוהי קפיצת הארץ האמורה במסכת חולין, שבא בית המקדש לקראתו עד בית אל, שנאמר, ויפגע במקום. מה זה ויפגע במקום? פתאום מקום. מאיפה הגיע המקום הזה לפה? אתם שומעים? אתה נמצא בתל אביב, פתאום בית המקדש בעד אליך. איזה דבר כזה. שואל רש"י שאלה גדולה, וזה הנושא של השיעור שלנו. שואל רש"י, אני לא מבין. הרי יעקב אבינו עבר שם כבר, הוא עבר והמשיך. שואל רש"י, ריבונו של העולם, אני לא מבין, וכשעבר, ואם תאמר, שאלה, וכשעבר יעקב על בית המקדש, מדוע לא יקבו שם? למה? כשהוא עבר, במקום שימשיך בדרך ופתאום יגיד, וואי וואי, הגמרא אומרת שהוא אמר ככה, יו, מה עשיתי? הייתי במקום שהתפללו בו אבותיי ולא התפללתי. יו, איך עשיתי דבר כזה? ואז מה הוא אמר? אני חוזר. איך שהוא אמר אני חוזר? בא אליו ההר. למה? למה מהשמיים, שואל רש"י, כשיעקב אבינו היה שם, עבר במקום, היו עושים לו מהשמיים ככה. ביאנגל. ביאנגל. נו, נו, תפילה. ביאנגל. אתה הולך. תרבית צפילה! לא יותר פשוט מאשר לתת לו ללכת, ואחר כך הוא ייזכר, הוא ירצה לחזור, להביא לו את ההר. מה כל הסיבוב הזה? שאלה קשה מאוד. אתם יודעים מה רש"י עונה? אני יכול להגיד את זה בעל פה, אבל אני מעדיף לקרוא לכם את הלשון זהב של רש"י. אומר רש"י, מדוע לא יקבו שם? שימו לב למילים. אם הוא לא יאיב דלי בלהתפלל במקום שהתפללו אבותיו, ומן השמיים יעקבו! אם הוא עזל עד חרן, אתם יודעים מה הוא הגיע עד חרן? אתם יודעים מה זה חרן? זה נמצא איפה זה חרן? עיראק, סוף העולם שמאלה, הגיע עד שמה, כדי אמרי לפרק גדעון השם וקרא מוכיח ואלך חרנה, כי מת לחרן, כשהגיע לחרן אמר, אפשר שעברתם מקום שתפלו אבותיו ולא התפללתי? יאיב דעת אלה מדה וחזר עד ביתה וקפצה לו הארץ. שמעתם מה כתוב פה? אפילו אם אתה יעקב אבינו, אם הוא לא יאיב דעתי להתפלל, מן השמיים יעקבו, אם אתה לא רוצה, לך, לא צריך. אבל תדע דבר אחר, כשאתה תרצה, גם את ההר יביאו עד אליך. אתם הבנתם מה זה נקרא רצון? אין לך רצון, אין ממי לדבר, אומר הבעל שם טוב. בן אדם שאין לו רצון, אין ממי לדבר. כל האדם זה הרצון שלו. אפילו תהיה יעקב אבינו, שלימו דאבן, בחיר שבאבות, אתה תעבור ליד המקום, מהשמיים רבותיי, לא, לא, לא עושים ככה. אין כפייה ברוחניות. אתה רוצה? הכל פתוח. לא רוצה? תמשיך הלאה. אבל כשאתה תרצה, אפילו את ההר יביאו עד אליך. אז מי שמספר לי סיפורים ואומר לי, אני רוצה, וזה לא הולך, יש לי תשובה אחת בשבילו, סימן שאתה לא רוצה. אין דבר כזה רוצה ולא מצליח. יש דבר כזה לא רוצה מספיק. אם האדם משקיע רצון אמיתי וכנה, והוא רוצה להגיע
גם ההר יבוא עד אליו. אבל כשאתה לא נותן את לבך, אפילו תהיה יעקב אבינו, לא יעשו לך ככה. תמשיך הלאה, אין בעיה. לא צריך. ורצון פירושו של דבר, שאני מוכן לתת הכל בשביל להשיג את הדבר הזה. הכל אני מוכן לתת. איזה רצון היה לעבוד? אתם יודעים מה הרצון האמיתי שלהם היה? רק אחד. הרצון שלהם היה לעשות רצון השם. זה היה הרצון שלהם. הרצון שלו לעשות את מה שהשם רוצה. אין לו רצון עצמי. הוא מבוטל. מי מנע עפר יעקב? ואנוכי עפר ואפר. יעקב אבינו זה עפר, בטל. מה זה עפר? אתה דורך עליו. אני מוכן להיות לך משענת. דרוך רק שתוכל ללכת. יעקב אבינו שם את כל כולו למען הבנים שלו. הוא הלך ללבן כדי להביא 12 שבטי יה. אבא את אשתי ואבוה אליה. הוא רוצה להביא שבטי יה לעולם. זה המטרה שלו. הוא מוכן לתת את הכל בשביל זה. הוא רוצה להביא מיטתו שלמה. לא כמו אברהם שהיה לו גם את ישמעאל, ולא כמו יצחק שהיה לו את עשיו. שבטי יה עדות לישראל, שבטי יה על כל אחד, הר ובני, השמעוני, וכן על זה הדרך. כולם יש להם ה' בהתחלה ויוד בסוף. חתימה של הקדוש ברוך הוא שכולם טהורים וקדושים, אפילו אחרי שיצאו ממצרים, אף אחד לא נגע בנשותיהם, כמה שהם היו בשעבוד. קדושה וטהרה. זה מה שרצה יעקב אבינו לעשות. להביא לעולם אותנו יהודים, יהודים ייחודיים, אנשים מיוחדים, שונים מכל העולם כולו, לתתך עליון על כל גויי הארץ. רבותי, אנחנו לא עוד אומה. לא להתבלבל. יש 70 אומות, ויש גם עם ישראל. לא, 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 לא. אתה התבלבלת, לא קראת שיר השירים כנראה. 70 הם המלאכות, ו80 פילגשים, ועלמות אין מספר, עולמות אין מספר. אחת היא עונתי תמתי, אומר הקדוש ברוך הוא, יש רק אחד בעולם, שקוראים לו עם ישראל, שם המיוחדים. ומי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. מה זה גוי אחד? עם אחד. יש רק עם אחד בארץ? יש מלא אומות. יש אום, יש בורג, האומות המאוחדות, יש בורג, יש אומים. הביתה כולם, אף אחד לא מתקרב. רבותיי, זה לא נקרא, הם לא עולים בשם בכלל. מטרת העולם זה עם ישראל בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בשביל ישראל שנקראו ראשית, נבראו שמיים וארץ, שנאמר, קודש ישראל אדוני ראשית תבואתו, כל אוכליו יושם וראה תבוא עליהם נאום אדוני. פסוק בנביא. בוא'נה, אתה יודע מה אתה שווה? אתה מטרת העולם. אתה לא דומה לסב או לישמעאל או ל... לא, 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 זה משהו אחר לגמרי. זה משהו אחר לגמרי, וזה מה שנסברתי גם ביום שיעור יום חמישי, כנראה שגם עכשיו אני צריך לזלוג לשם. שהרבה אנשים, אחד הבעיות הכי קשות שלהם זה להסביר לבן שלהם. איזה אנשים? אנשים שלא שומרים תורה ומצוות. הוא יכול לאכול חזיר, הוא יכול לאכול שרימפסים, הוא יכול לחלל שבתות וימים טובים, ואפילו לחלל כיפור, אבל שמע, יש גבול, הוא לא מוכן שהבן שלו יתחתן עם גויה. ויש לו בעיה רצינית מאוד, איך הוא מסביר את זה לבן שלו? אנחנו, הם עושים הכל בדיוק כמו גוי, והם לא מוכנים שהבן שלו יתחתן עם גוי, והוא שומע את זה, הוא מזדעזע. כאילו, מה אתה יכול להגיד לו בתור חילוני? היא גויה! היא גויה. ואז מה? מה יש לה שאין לאמא, או מה יש לאמא שאין לה? יש לה קרן במצח כמו ושתי? יש לה זנב? מה יש לה? אין לה כלום. מה, אתה גזען? מה יכול לענות אבא כזה? אין לו מה לענות. מה יכול לענות אבא שהבת שלו בא עם גוי? הוא גוי! ומה זה גוי? מה יש לו שאין לך? מה שיש לך שאין לו? מה זה גוי? ומה זה יהודי? ספר לי. אתה מחלל שבת, הוא מחלל שבת, גזירה שווה. אתה רואה סרטים, הוא רואה סרטים. אתה אוכל שרימפסים, הוא אוכל שרימפסים. מה? בוא תספר לי, מה? מה? אין תשובה. אין תשובה חילונית לדבר הזה. כי באמת בחילונית אין דבר כזה. רבותיי, אבל מי שיודע באמת מה זה ההבדל בין יהודי לגוי, שזה יש לו נשמה, נשמה שהיא חלק אלוה ממעל וזה רק נפש בהמית, יודע שהיחס הוא להגיד שמיים וארץ זה קטן. זה לא קרב זה אל זה, זה שני דברים שונים ומשונים שהם לא יכולים להתחבר לעולם יחד. לא יכולים להתחבר. שמן ומים יכולים להתחבר? לעולם לא. שמן תמיד יצוף למעלה. היהודים, עם ישראל, נמשלו לשמן זית. שמן זית זך קטית למאור, זה עם ישראל נמשלו לשמן. הגויים נמשלו למים, כל גויים כמים רבים. זה למעלה, זה למטה. אין קשר בכלל. כל אחד צריך לדעת.
שיעקב אבינו היה מוכן למסור הכל כדי להגיע לרמה הזאת, שיצאו לו בנים קדושי עליון מהראשון ועד האחרון, ולא יהיה אפילו שמץ של פסול חלילה באחד מהם. וזה הרצון האמיתי של יעקב אבינו. והאימהות, אוהו, האימהות שלנו, ברזל ונחושת מנעליך וכימיך דובעיך. ברזל, בלעה רחל, זלפה לאה. ברזל, יש לנו חמבים ביסודות ברזל. בלעה רחל, זלפה לאה. גם האימהות וגם השפחות, כולם בשם אימהות יקראו. הם אימהות של השבטים שלנו. בנה, אתה מבין על מה מדובר פה? והם היו מוכנים למסור את כל חייהן, אבל לבנים ועם עין מתה אנוכי. וזה לא בהבנה כמו שלנו היום, אבל לבנים, תשמע, אם אין לי ילדים אני מתה. לא, זה בהבנה של, אני יודעת על איזה בנים מדובר פה. רבותיי, רחל אימנו, להבין את המסירות של הנפש של רחל? אני לא יודע אם יש לנו את הכלי קיבול להבין את זה בכלל. אנחנו חושבים שאנחנו מבינים, אנחנו מבינים כלום. רחל אימנו ולאה, רחל ולאה, בנות של לבן, לבן הארמי הרשע הזה, זכה לשתי בנות, אין דברים כאלה. מידן טהור מטמא, ענו אנוכי השם. ויש לך שתי בנות שקוראים לה רחל ולאה, וכל הבריות היו מרננות, והיו אומרות, שתי בנים לרבקה, שתי בנות ללבן, לבן ורבקה הם אחים. שתי בנים לרבקה, שתי בנות ללבן, הגדולה לגדול והקטנה לקטן. הגדולה לגדול זאת אומרת לאה הולכת למי? לעשיו. והקטנה לקטן, רחל הולכת למי? ליעקב. ועיני לאה רכות. מה זה עיני לרכות? חזל אומרים, שנשרו לה הריסים. מרוב שהייתה בוכה שלא תיפול בחזקו של חלקו של עשיו, נשרו לה הריסים. הייתה יושבת על פרשת דרכים. מה זה פרשת דרכים? אני ישר בכיוונים ללכת, ושואלת, תגידו, מה היא הייתי? הולדת בחלקו של עשיו, הגדולה לגדול, הקטנה לקטן, והייתה בוכה, בוכה. והבכי שלה והתפילות שלה עזרו לה. היא השתחררה מהעול של הרשע הזה של עשיו. רבותיי, רחל אמנו יודעת, אני עומדת להעמיד 12 שבטייה, כל ה-12 שלי. והיא צודקת. גדולה לגדול, קטנה לקטן. ומה היא הייתה מוכנה להקריב? איזה רצון היה לה? להביא שימה 12 שבטים. למה? מה המטרה להביא שבטים? תראו אנשים, אני רוצה שיהיה לי בעזרת השם בן זכר. שאל אותך שאלה ידידי. למה אתה לא רוצה בן ראשי תיבות בת נקבה? תן לך בן, אבל ראשי תיבות בת נקבה. או אני רוצה בן. למה אתה רוצה בן? להגסות דאווילים? אני לא נולד לאחוק בן. אמרתי לכם, מי שנולד לו בן, מה אומר? אחוק נולד לאחוק בן. שנולד לו בת, אשתי הביאה בת. בת זה אשתו מביאה, בן הוא הביא. הטוב זה אני, אשתי הביאה בת. לא יודעת לעבוד. תזכן. הלו! אנחנו רוצים בן בשביל מה? שלך, זה הבן שלי, תראה איזה חמוד, זה הבן שלי, זה הבן שלי. שאל אותך שאלה ידידי, למה אתה רוצה בן? ואולי מישהו יוכל פעם אחת להסביר לי למה אתה רוצה בן ולא בת, מה אתה שוביניסט? מה יש לך עם בנות? מה בת זה לא טוב? יש אנשים משוגעים. נולדת לו בת, הוא מוכזב. ואללה איזה אכזבה. הייתה איזו אישה מטורפת אחת, נולדה לבת, קרא לה אכזבה. היא התאבדה. בגיל 16 היא שמה פתק, על פסי רכבת היא שמה פתק שהיא גילתה למה אמא שלה קרא לה אכזבה, שהיא התאכזבה, למה היא נולדה, היא התאבדה. אנשים מטורפים. לבת שלך את קוראת אכזבה? יש ילד שהוא מאכזב. זה מה שהשם נתן לך, את בזה למתנה? מה השטויות הללו? מה? אני לא מבין. למה אנשים רוצים בן יותר מבת? מישהו יכול להגיד לי? מישהו פעם אמר, תשמע, הבת בבית, אור בבית. אז מישהו הסביר, אתה יודע למה אור בבית? יגיע עד שהיא חוזרת בלילה, או כל האורות דלוקים, עד 2 בלילה. מה זה אור בבית? מה אתה רוצה? מה רע לך בבת? תספר לי. מה טוב בבן? אחד אמר לי, יש ברית. אז היום יש בריתה. חרטה, מבלבלים את המוח, בריתה, מה זה בריתה? סיבה למסיבה. אין בריתה. אתה יודע, קוראים לזה בריתה. מה זה ברית? זה העניין שיהיה ברית. לא, יש פדיון הבן אם זה בן ראשון. חזק, יש לו בר מצווה, וגם לה יש בת מצווה.
מה? גזענים. לא, שוביניסטים. וזה גם חילונים לוקים בזה, גם חילונים רוצים רק בן. וכולם מתגאים, נולד לי, יש ברית. מה הרעש? רבותיי, שטויות והבלים, אף אחד לא מבין כלום. אדם רוצה שיהיה לו בן, רק סיבה אחת, כי בן לומד תורה. וברע מזכה הבא, בן, זה תעודת ביטוח. כשאתה הולך לעולם הבא, יש מישהו שילמד תורה, ויעלה אותך בעולם הבא, אפילו שאתה מת, זה כאילו אתה חי. מה ההבדל בין מת לחי, מי יודע? מה זאת אומרת? זה נושם, זה לא נושם. לא, באמת. מה ההבדל בין מת לחי? מת לא יכול לקיים מצוות, חי יכול לקיים מצוות. אז הגמרא אומרת, יעקב אבינו לא מת. ככה גמרא במסכת ברכות. מה זאת אומרת, יעקב אבינו לא מת? תגיד, אתה רציני? מה זה קורה? יעקב אבינו כתוב מפורש, הוא נפטר. הגמרא שואלת, וכי בכדי ספדו ספדניה, חנדו חנדיה, כתוב מפורש, ויספדו אותו, ויחנתו אותו, מה זה? אבל אתה אומר, לא, זה לא פשט. אתה יודע מה זה יעקב אבינו לא מבינות? מזרעו בחיים, אפעו בחיים. זאת אומרת, שמי שיר בנים, זה לא נקרא מת. למה? שימו לב, הגמרא אומרת, איך קוראים לבן? בן נקרא ברע קרעד יעבו נינו. הבן הוא הרגליים של אבא שלו. הרגליים. כבן שאין שם אגזמה. מה זה? בן זה הרגליים של אבא שלו. אני שמעתי אנשים אומרים לבן שלי, לבן שלהם, העיניים שלי, שמה שלי, אני יודע מה עוד אומרים, חיים שלי. אני שמעתי אחד אומר לבן שלו, רגליים שלי. עוד לא שמעתי כזה מושג. לא? אז מה זה? מה זה? קרע דאבו. תבינו היטב, אחים יקרים. ברע קרע דאבו, נינו. מה זה רגליים? מה עושים עם הרגליים? הולכים. מתקדמים. בן אדם שמת, נעצר. הוא לא יכול לקנות אפילו עוד מצווה אחת. הוא נשאר עומד. מי שיש לו בן, הוא ממשיך להתקדם בעולם הבא עוד. למה? הבן שלו אומר משניות? הוא עולה. הבן שלו לומד תורה? הוא עולה. הבן שלו אמר קדיש? הוא עולה. הבן שלו... כל מצווה שהבן שלו עושה מעלה את אבא שלו. אז האבא הזה ממשיך ללכת גם בעולם הבא. תחת אבותיך יהיו בניך. מתהלך בתאומות צדיק, כך כתוב, מתהלך, פסוק אומר, מתהלך בתאומות צדיק, למה? אשרי בניו אחריו. בזכות שהבניו אחריו ממשיכים, הוא ממשיך לטפס. הוא כאילו חי. אדם מת רגיל, מסכן. אם אין לו בנים, אם אין לו שהוא מעשה, נעשה לשנות נשמתו, תקוע. אי אפשר לקנות מצוות אחרי המוות. כתבו הפוסקים, תתפלאו, יש כאלה אומרים, אני לומד את זה לשמת אמא שלי. תגיד, אל תגיד, אוטומטית, איך שאתה לומד ואתה הבן שלה, אוטומטית זה בשבילה. תרצה או לא תרצה, זה אוטומטית. כי היא ילדה אותך, היא גידלה אותך, הוא האבא שלך, הוא גידל אותך, הוא זה, אוטומטית אתה מעלה אותם. גם תגיד לי לא נשמתם, לא תגיד, אוטומטית תבד. יש כאלה אנשים, תורמים ספרים, לבית הכנסת, חומשים, שידורים. שמת לי את השלט? ואם לא תשים, אז זה לא לנו נשמתם. כולם צריכים לראות שכאלה גם שמים תמונה, שיזכרו שזה הוא. ומה אתה משוגע? מאיפה הגיעו כל השטויות האלה? עצם העובדה שתרמת את זה משמעתם, זה מעלה אותם. תכתוב או לא תכתוב, לא מעלה ולא מוריד. פשוט. סתם. זה אולי משל הרגשה טובה שלך. תאכלס, אוטומטית זה עובד. כל אחד צריך לדעת. בנים זה לא מטרה. המטרה של הבן זה שהוא יקדש שמו של הבורא יתברך. מי כותב את זה? שבת מוסר כמדומני. כמדומני, שהוא מביא את זה, רבי אליהו הכהן מיזמיר, הוא כותב ככה, כמדומני שזהו. הוא אומר, בר מינן להבדיל, בר מינן, שמישהו נפטר, למה אומרים קדיש? מה קשור קדיש למתים? יש כאלה חושבים שקדיש זה הורג אנשים. אם תגיד קדיש, ואבא שלך לא נפטר, זהו, מחר אבא שלך מת. ואתם משוגעים, מאיפה בשטויות האלה? בואו נראה מה כתוב בקדיש. התגדל והתקדש שמה רבה. שהתגדל והתקדש שמו הגדול. בעלמה, בעולם, דיברה כרעותה. שברה כרצונו. דיברה שברה כרעותה כרצונו. וימליך מלכותה, והוא ימליך את המלכות שלו, ויצמח פורקנה, ויצמיח את הישועה, ויקרב משיחה, ויקרב את המשיח. בינתיים שמעתם פה משהו על מתים? אני מחפש, עוד לא מצאתי. בחי יכון, מברכים את כולם. אדרבה, מברכים שיחיו. שתחיו, שתזכו אתם בחיים לראות את המשיח. וביום יכון, בימים שלכם, ובחיי דחול בבית ישראל, בעגלה, במהירות, בזמן קריב, בזמן הקרוב, אמרו אמן.
יש ימי רבה מברך לעלם, שמו הגדול יהיה מבורך לעולם, ולעולמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר, אני מחפש משהו על מתים, תגידו לי, תעצרו אותי שתמצאו, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמד הקודשי ברוך הוא, שמו של הקדוש ברוך הוא, לעלה מן כל ברכתה, למעלה מכל הברכות, שירתה והשירות, ותשבחתה והתשבחות, דאמירן באלמה שאנחנו אומרים בעולם, ואמרו אמן. איפה שמתם לב שיש פה משהו על מתים? שום קשר למתים לכאורה, לא? אז מה זה קשור שאומרים קדיש אחרי מוות? שמישהו יספר לי. שאלה קשה, ואף אחד לא חושב, אומרים, גדל, גדל, זה נשמע כבר במנגינה שאתה שומע אבילים, גדלים עליהם מתים. אתה רוצה, מה קשור מתים לקדיש? משבחים את הקדוש ברוך הוא, מה קשור למתים? ואילי, השכבה, אני שומע. השכבה, אתה שומע, טוב, שם, שמן טוב, יום המוות מיובי ולדות, שמע, זה כבר מתחיל להרגיש לא טוב בבטן. שמן טוב, מוות, ולדו. פה משהו לא מסתדר קצת באוזניים. מתחילים להרגיש גרגרים של חול באף. בסדר. זה מהקדיש, ריבונו של עולם. מה שקשור קדיש למתים? אה, יעקב, בוחרים אוהבים השכרות. תגיד לי אתה, מה קשור קדיש למתים? תשמע תשובה של רבי שלך, רבי אליהו הכהן. תקשיב טוב, רבי יעקב. תשמע מה הוא אומר. תראו מה זה. רבותיי, אנחנו לא מבינים מה זה עולם. נולד לך בן זה בשביל שיעבוד את השם. זה המטרה שאני רוצה בן שיעבוד את השם. הוא אומר, כשמישהו נפטר, אומרים קדיש, למה? תקשיבו מבין. כי כשמישהו נפטר, חסר חייל אחד בעבודת השם. כי הוא יכול להתמעט כבוד שמיים. אז מה אני עושה? בולו של עולם, חסר אחד. יתגדל, רצון שהשם שלך יתגדל ויתקדש, שיהיה מישהו אחר שישלים את העבודה. שמעתם מה זה קדיש? זה קדיש. זאת אומרת שכל מהותנו בעולם, מהי? לעשות רצונך, אלוהי חפצתי. לא באת בשביל עצמך. יאללה, בלי עקבב, שישליק, יאללה, תוכל, תשתה, תישן, יאללה, יחתות, שחתות, מתקות, בלבולי מוח. לא, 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 לא. אתה באת לפה לגדל ולקדש. כל אשר נברא, כל אשר נברא, למה נברא? לכבודי, בירתי, ויצרתי, ועשיתי. הכל לכבוד שמיים. מה רחל רוצה? 12 שבטים. בואו נשאל למה. שתלך ברחוב ככה? 12 שבטים. יש לי 12 שבטים, שבטיה. זה רחל? זה רחל, ראשי תיבות, רחמנא ליצלן. זה לא הרחל שאני מכיר. רבותיי, רחל זה קודש קודשים. רחל זה ביטול לבורא יתברך. מה היא רצתה? לעשות שמח לשם יתברך. אבל זה נתקל פה עם בעיה. מה קרה? יש לי אחות. ואחותי בוכה שלא תיבולך לקושי לסם. נו, מה אני אעשה לה? ככה קבעו לה משמיים. השם יעזור לה. הלוואי שתצליח. שתמצא בעזרת השם איזה אברך טוב, והשם הציל אותה מהעשיו הזה. טוב. אבל זה נכנס לבעיה יותר רצינית. זה כבר נכנס בתוך הגלגלים שלה. מה קרה? אתם יודעים מי זה לבן, נכון? שקרן, נוכל, רמאי. המלך של כל הרמאים שהיו מיום שנברא העולם עד היום הזה, זה היה הלבן. הוא המאסטר של הרמאים. אם יש מישהו שלימד רמאים איך לרמות, זה המאסטר, זה לבן. אין, אף אחד לא יכול להתחרות איתו. זה לבן. טוב, יעקב אבינו אומר לו, הוא מפחד ממנו, הוא יודע שהוא שקרן, מה אומר לו? אהב אותך 7 שנים ברחל, בתך הקטנה. שימו לב כמה הגדרות, רחל, בתך הקטנה. למה, היה לו עוד רחל בבית? מה זה הקטנה? בטח שרחל היא הקטנה ולאה הגדולה. אומר המדרש, אמר לו ברחל, טוב, אז אני אגיד לך שזה רחל ביתך, שלא תביא לי איזה רחל מהשוק אחרי שאני אעבוד אצלך. נגיד, הנה, רחל, גם זו קוראים לרחל. לא, לא, ביתך. אחרי זה אמר לו, הקטנה, למה אמר לו הקטנה? שלא יביא לו את לאה, יגיד לו, מה, אמרתי לך רחל? הוא אמר לו, כן, עשיתי שינוי שם. זאת עכשיו רחל, זו לאה. שוגע זה. אז אמר לו, אז כל התיקונים. ובכל זאת לא עזר לו כלום ועבד עליו. אתם מבינים? כל... אמרתי לכם פעם, אומר הגאון מבין, אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, אבל אני חייב להגיד לכם את זה. אומר לו, לבן לי יעקב. אומר לו רחל, יעקב אבינו, אהב אותך 7 שנים ברחל בתך הקטנה. מה אומר לו לבן? טוב, תיתי אותה לך, מתיתי אותה לאיש אחר. פתאום לבן נהיה, דבר דיבור ספרותי. טוב, תיתי, תיתי, פיתי, פיתי, מה אתה מוכר? תיתי אותה לך, מתיתי. תגיד, בסדר, אני מוכן. מה זה טוב, תיתי אותה לך, מתיתי אותה לאיש אחר? אומר הגרא, לבן במילים האלה, כבר תמל ליעקב מלכודת, שאם מחר הוא יגיד לו למה, הוא יגיד לו, אני אמרתי לך זה מההתחלה. שימו לב, טוב תיתי אותה לך. מי תיתי? אותה לאיש אחר. תיתי. בואו נעשה חשבון ביחד, גימטריה קטנה. קטנה זה, גימטריה קטנה זה בלי אפסים. תף, במקום 400 זה 4.
טוב, טיטי אותה לך, טף טף יוד. כמה זה טף טף יוד ביחד? 9. טיטי אותה לך, בואו נעשה חשבון. לאה, כמה זה בגימטריה קטנה? למד, 3. א', 1. א', 5, כמה ביחד? 9. טוב, טיטי אותה לך, את לאה ניתן לך. מי טיטי? אותה לאיש אחר, בואו נעשה כמה זה מי טיטי. מ', טף טף יוד, ביחד. 3 פעמים 4? 12, ועוד 1? 13. רחל? כמה זה? 13. מי טיטי? את רחל אותה לאיש אחר. טוב, טיטי, אותה לך, את לאה ניתן לך. מי טיטי? לאיש אחר. עכשיו יעקב לא יודע טיטי פיטי פיטי מה הוא מוכר לו. אבל בסדר, מה חסמו עובד עליו בתוכה? אומר, אומר, הגאון מבין, תראה איזה אלוף הוא היה. הוא ידע גם כמעט ראי הנבל הזה. טוב, טיטי פיטי פיטי, יאללה. וזה, אחרי זה מה הוא בא אומר לו? יאללה, קח אותה. עושים חתונה. בדרך אגב, אנשים לא יודעים, וזה המדרש אומר, זה מדרש רבה. הוא אומר, עד היום עושים כלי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 . אתם יודעים מה זה כלילילי? כולם צעקו לו, לי, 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 לאה, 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 ככה אמרו, ככה אמר המדרש. שזה עד היום עושים כלילילי. זה לאה, לאה, יעקב לא הבין. כלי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 ל
אתם יודעים מה ינדה לו? בסדר, היה לי מורה טוב. היה לי מורה טוב, קוראים לו יעקב. מה אמרת לאבא שלך? אמר לך, מי זה? אמרת לו, אנוכי עשיו בחורך. לא אמרת ככה. אני כמוך. זאתי פולפלת. מה הוא יגיד לה? תגידו לי. מה הוא יכול לענות לה? איפה נפלתי פה עכשיו? סרט! עכשיו זאתי, לא רציתי אותה, אני רציתי את השנייה. מה היה באמת? יעקב אבינו יודע שעם כל התנאים שהוא עשה עם לבן, רחל בתך הקטנה, זה חתיכת רמאי. אמר לרחל, אני עושה איתך תנאי. אנחנו נעשה בינינו קוד, סיסמה. שאני יודע באמת שזו את, אז אני אשאל אותך סיסמה, ואת תגידי לי חינה. עד היום עושים חינה. ראיתם חינה של הקהלה? שמים פה חינה. מה זה חינה? חלה, נידה, הדלקת הנר. שלוש דברים שאישה חייבת עליהם מוות אם היא לא שומרת עליהם. חלה, פרשת חלה. נידה, שמור תרד משפחה. והדלקת הנר של שבת. חינה, בשביל זה שמים לקלה את זה פה, וכשם שאתה מוריד את זה, זה לא נמחק, זה נשאר חותמת. למה? לא תוכלי להוריד את זה בחיים שלך, שיהיה לך בעצמות שלך. היום עושים חינה, גם מעורבת, מביאים זמרים, זמרות, שרים ושרות, שדים ושדות. עושים בלגן. זה המטרה שלו, להביא קדושה. מה אתם עושים שטויות? אבותיי, חלה נידה הדלקת הנר. עכשיו, רחל יש לה קלף. אם לאה הולכת, מלבישות המגדי קלה, שתלך. שתלך, בוא נראה אותה. היא תבוא ליעקב, תגיד לה סיסמה, תגיד לו כדור שלג. מה כדור שלג? סיסמה. אין לך סיסמה לך? שקרנית, יזרוק אותה. חזק ביותר, לא? נו. מה עושה רחל? רואה, רבותיי, אנחנו קוראים את זה ככה, ואני אומר לכם, מה זה רגע הזה שאני מדבר איתכם? זה הטבע שלנו. כן, לאה התחלפה עם רחל. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, אחותך, מתכוננת לחתונה, הכינה את כל הבגדים, הכל מוכן, ופתאום מזיזים, אתה אומר, זוזי הצידה, מכניסים את אחותה. מה קורה לה באותו רגע? מתה. אפשר להכיל את זה? עזוב, עזוב, עזוב אחותך, אחותה, עזוב. אתה בעצמך. יש לך מישהי, הכל מאורגן, הלכת, קנית החליפה, האולם, התזמורת, הכל מוכן, זהו, הלילה, לילה, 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 שעה שש, שבע, אבא שלך בא לך? זוז, מה זוז? זוז! נתן, בוא הנה, אתה נכנס לחופה. אתה מת. או שאתה מת, או שמישהו אחר ימות באזור. אבל משהו יקרה פה. אתם יודעים מה לאה עושה? מה רחל עושה? עכשיו תקשיבו, זה לא סתם איזה קנאה, בעלי, אני אוהבת אותו, אני מתה עליו, וואלה, הסתכלתי עליו, וואלה, מה זה? העיניים שלו נדבקו בעיניים שלו. אז זה אהבה ממבט ראשון. קיבלתי נקע. שהם משוגעים היום. אתם יודעים, אני רואה הזמנות היום? אני זוכר את הזמנות שהייתי ילד, הזמנות של חילונים. חילונים. אין בזה חילונים דתיים, כולם. לא היה חילוני אחד, רבותיי, תוריד את העיגול הזה. שלא היה בזמנה למעלה לעלה את ירושלים על ראש שמחתנו. זה היה הזמנות של כולם. סטנט, סטנט, סטנט לכולם אותו דבר. בשבח ועוד היה לשם יתברך, חילונים, כולם.
לשם יתברך, אנו מודים, רוצים להזמינכם, בשם עדיין לשם יתברך, להזמינכם לכלולות בנינו ובנותינו, יום זה וזה, אולם זה וזה, השתבח שמו לעד. עלייה לתורה, פרשת זה וזה, בית כנסת זה וזה. זה היה הזמנה. היום מביאים לי רומיאו ויוליה. עיניי נפגשו בעיניה. זה היה לקראת חצות. זה משוגעים. נשיקות וחיבוקים בשעה שש. בר ומזנון ושתייה חריפה בשעה שבע. חופה וקידושין בשמונה, מכות בשעה תשע. תגיד, אתם רציניים? זה נראה לכם הזמנה? אני מסתכל על זה, אני משתגע, אני אומר, תגיד, למדתם מהגוי? מה אתם נורמליים? זה הזמנה של בן אדם נורמלי, של בן אדם שמעריך את עצמו כיהודי. תגיד לי, אתה יהודי במה? מה זה? מה זה? מה לא יפה במה שסבא שלך התחתן? סבתא שלך התחתנה? סבא שסבא... לא, אנחנו מתקדמים. לאן אתה מתקדם? לגיהנום? לאן מתקדמים? תספרו לי. מה זה הוליד כל הדברים הללו? משהו טוב? אירוסין, מלא כסף שופכים. חינה, עוד כסף. חתונה, עוד כסף. שבת חתן? אחר כך תלך תעשה שנורר. מה? לא הבנתי. מה כל השגרונות הללו? הלו, תהיה צנוע, פשוט. אתם יודעים, כשאנחנו נתנו כפה עם הקורונה הזאת, אנשים עכשיו עושים... אתם יודעים כמה חופות עשיתי בחצרות בתקופה האחרונה? אתם לא מתארים לעצמכם. אני רוצה להגיד לכם שזה החופות הכי חמות שראיתי. מדהים. קצת אנשים, משפחה, והכל כזה. לא יודע איך להסביר לכם את זה. וואלה, חתן וכלה, מסכנים, לחץ, אולם, צלמים, בלבלים להם את המוח. אתה בא לתוך חצר, טק, טק, טק. הנתראות, אין ג'ננה יותר מדי. אני אומר לכם, פחות כסף, פחות כאב ראש, פחות ריצות. נכון שזה נכפה עלינו ואנחנו ודאי רוצים לחזור שתעבור הקורונה, אבל היא לימדה אותנו איזה דבר וחצי דבר, אני חושב, לא? קצת נתנו לו איזה מחשבה, בוא נתן. ארצה, תרגע, תרגע, לאן תרז? היי, רחל, רבותיי, זה לא על אהבה כזאת שאנחנו חושבים. רחל יודעת שאם לאה הולכת עם יעקב, שתי דברים היא הפסידה. אתם יודעים מה היא הפסידה? מפחיד. ככה מתחש כותב מפורש. א', אם היא הלכה ליעקב, את במקומה הולכת לעשו. אין משהו אחר. אתם יודעים מה זה? להחליף קודש הקודשים בשיא התאומה. ב', בוודאי שהחותך לוקחת את כל 12 השבטים ואת לא. עכשיו, מה המטרה שלי ב-12 השבטים? אני רחל, לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. למה אני רוצה בנים? לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אבל רגע, רחל עושה חשבון. לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אבל אחותי תתבייש. בזה שאחותי תתבייש, אם יעקב ישאל אותה מה הסימנים, והיא לא תדע לענות מה הסימנים, מה הסיסמה, היא תתבייש. וזה ודאי שהם לא רוצה. הלכה רחל ואמרה ללאה, אחותי, שיהיה לך מזל טוב. אתם מכירים דבר כזה בחיים שלכם? קחי את הסימנים, ושיהיה לך בהצלחה. אני אוהבת אותך, אחותך, רחל. חלה, נדע, דלקת הנר. מה זה? אבל זה הסיסמה, היא שאלה אותך, חוי ואבוי לה. זכרי את זה טוב, תחזרי על זה. ורחל נמצאת בחתונה כאחת האורחות. אני אשאל אתכם שאלה איך היא לא מתה. אתם יודעים איזה כוח זה? אי אפשר לתת את הכוח הזה. אני לא מאמין שאפשר להכיל את זה בכלל. היא עשתה את זה. למה? כי אם הרצון שלי לקדש שם שמיים, שמח את הקדוש ברוך הוא, ואני יודעת שהשם ישמח מזה, מי אמר שהשם רוצה שאני שמח אותו בזה שאביא 12 שבטים? זה יכול גם אחותי לעשות. אולי השם רוצה שאני שמח אותו בזה שאני אוותר לאחותי והיא לא תיפגע. אני באמת רוצה לשאול אתכם שאלה, מה נראה לכם? מה היה המעשה הכי גדול אצל הקדוש ברוך הוא באמת שתפס משקל הכי כבד בעולם? האם זה שרחל תביא 12 שבטים? מה שהיא זכתה בסוף גם להביא שבטים, היא לא הלכה בסוף חיכו של עשיו. השם לא נתן את זה שזה יקרה. אבל תראו לעצמכם, מה? השם רצה יותר. את זה או את הוויתור שלה? לא, אתם כל אחד יכול להגיד לי, כן, לזרוק מילים. אני, יש לי הוכחות, אני לא מדבר בלבל את המוח. ודאי שהמעשה הזה שהיא ויתרה הכי גדול מהכל. איפה הראיה שלי? איזה ראיה מפחידה. זה ראיה מוחצת. חז"ל אומרים, דרך אגב, לפני שאני מגיע לראיה, היה, אני רוצה לספר לכם סיפור. היה פעם איזה צדיק אחד, תקשיבו טוב. הוא היה עני מרוד, אבל היה לו תפילין, ביד תפילין, של אחד מגדולי האדמו"רים שקיבל אותו ירושה. זה היה שווה מלא כסף. הוא לא היה מוכן למכור את זה בשום פנים ואופן.
והיה מניח אותם בקדושה ובתאורה הילאית, והיה מרגיש איתם אורות נפלאים. משהו פלא. אנשים באו, הציעו לו אלפי שקלים, אלפי דולרים, שום כלום. אין, אפילו לא שומע. יום אחד, מתקרב חג סוכות, ואשתו אוכלת לו את הראש, כל יום. אשתו, כמו נקר, ככה. אתם יודעים, אישה שמתחילה לאכול את הראש, זה טה-טה-טה-טה-טה-טה. טה-טה-טה-טה-טה-טה. היא לא מפסיקה. תביא את התפילין, נמכור אותם. אין לך כסף, יכול לחתן את הבנות שלנו. תביא את התפילין, נמכור אותם. תחתן את הבנות, כתבי אתם יכולים למכור אותם. אין לי לדבר, תפסיקי כבר, עד! יהיה לך אמונה, שם יעזור! הוא לא מוכן. הגיע חג סוכות, מתקרב, ורבותיי שומעים שבאזור אין להשיג את רוב. אין את רוב. אין. אין להשיג את רוב. הפכו את העולם, אירופה, שם להשיג את רוב, אין את רוב. אתם יודעים מה הוא עשה? חיפש את רוב. הוא היה היחידי בכפר שהשיג את רוב. אבל מה היה? היה עולה ים כסף. אתם יודעים מה הוא עשה? אמר, רגע, בסוכות לא מניחים תפילין. נכון? בסוכות צריך הרבה מינים. מכר את התפילין, קנה את רוב. תראו לעצמכם כאן, מכר את התפילין ב-$10,000, קנה את רוב ב-$10,000. בביתה, שלום אשתי. מה אתה אישה, מה אתה שמח? הבנות שלך לא נשואות. אהו אשתי, מה קרה? אולי השתבח שם עולה, תראה איזה אתרוג. איפה השגת אתרוג? אין אתרוג להשיג באף מקום. אני השתבח שם עולה, השתבח, איזה זכות. בסוכות לא מניחים תפילין, מכרתי את התפילין, קניתי אתרוג. מה? נהיה לך חושך בעיניים. אתה מכרת את התפילין בשביל אתרוג? את הבנות שלך, אתה לא מוכן למכור את התפילין שלי, את התפילין שלי. תפסת אתרוג, פעם! דרכה ברצפה. אתרוג שעשה $10,000, הפיתם שלו נשבע, אתרוג פסו. אשתך זרקה לך ברצפה $10,000, שאין לך כסף. שאתה בחל"ת, במחלת, לא חל"ת, אתה במחלת. אין לך כלום. מה אתה עושה באותו רגע? מרים אותה, ברך הנטילת לולב, וזרוק מהחלון, לא? אתם יודעים מה הוא עשה? עמד ככה ואמר, ריבון העולמים, תראה, תפילין, אין לי! מכרתי אותם כדי לקנות אתרוג! אתרוג? אין לי! נשבר! וגם אני אכעס! מה, אני נורמלי? לא כועס. הלך למיטה, נרדם. בחלום, בא אצלו אותו אדמו"ר שהביא לו את התפילין. אמר לו, בני, המסע הראשון שעשית היה מסע ענק. מכרת את התפילין, לא בשביל הבנות שלך לקנות אתרוג! איזה גדול! אבל תדע לך, המעשה השני שעשית בשמיים זעזע את כל העולמות. זה שאתה לא כעסת, עלית על כולנה. שמעתם? מה אתה רוצה? מה אתה מחפש בחיים שלך? אתה מחפש לעשות לך דוח על בורא דברה? או שאתה מחפש להגיד, יש לי אתרוג טוב? אתרוג זה מצוין, תפילין זה מצוין. אבל... רגע! חוסר. השם נתן, השם לקח. למה עשית ככה? אתה יכול לצעוק עליו? רגע, זה שליטה. אני פעם אמרתי למישהו את מה שאני אומר עכשיו, אחרי זה ראיתי שכותב את זה חיי אדם כמדומני. בא בן אדם, יש לו יורצייט, אתם יודעים, אצל ספרדים, בן אדם שיש לו שבת, של פטירה של אבא שלו, או אמא שלו, זה חמור, אבל אצל אשכנזים זה וו וו. זהו. אין מין לדבר, הוא חייב לעלות חזן, הוא חייב זה. אז יש גם מישהו שסיפר לי באור יהודה. רואים איזה זקן אחד, נכנס לבית כנסת, מתפלל איתם, פותח את ההיכל. פותח את ההיכל ו... פתאום מישהו אומר לו, תגיד לי, אתה יש לך קורונה, מה אתה עושה פה? אז הוא אומר, לא, זה השבת של ההשכרה של אבא שלו. בגלל ההשכרה של אבא שלו רוצה להרוג את כולם. תגיד לי מה... תעוף החוצה, לא מעניין אותו, שהשכרה, מה אכפת לו עכשיו, לא מנדו כלום. תמות נפשו עם פלישתים, תן לי לעלות לתורה עכשיו, רוצה להוציא את אבא שלו מהגיהנום. חזק וברוך. אז אמרתי מישהו ככה, אתה יודע, מישהו בא לבית הכנסת, הוא חייב לעלות לתורה. והגבאי לא נתן לו לעלות. או שהוא בא לבית הכנסת ורוצה להיות חזן אצל אשכנזים ולא נותן לו, והוא מתעצבן, והוא כועס, והוא רותח. איך לא נתנו לו לעלות חזן? אמרתי, תראה, נכון, יש בזה מעלה,
אצל האשכנזים, לעלות חזן ביום היורצייט. נכון, יש בזה מעלה לעלות לתורה ולעשות השכבה. ואני אשאל אותך שאלה אחת, תגיד לי. מה יותר גדול? השליטה שלך על עצמך, שאתה לא תכעס על הגבאי ולא תצעק, ולא תבזה מישהו עכשיו לשפוך את דמו, או שנגיד היית עולה לתורה. מי שישמע, עלית לתורה עד היום 50 שנה, אתה חושב, מה עשית לאבא שלך? בסדר. יש לך מושג מה זה השליטה העצמית ו... בסדר, נרגע. ולקבל את הדין כמו שהוא? יש לנו מושג, רבותיי, מה זה? שאנשים שוגעים לבזות את הגבאי, לבזות אנשים, לצעוק. ככה אתה רוצה לעלות את אבא שלך מגן עדן למעלה? אתה קובר אותו. לא תמיד, רבותיי, מה שנראה לנו בעין כמעשה הגדול ביותר, הוא באמת הגדול ביותר. שליטה עצמית שלך. כשאתה תרצה, הביאו את הכל עד אליך. ועכשיו אני אומר לכם, איפה אני אומר שמה שרחל עשתה זה המעשה הגדול ביותר? כתוב בחז"ל שלעתיד לבוא, זאת אומרת, לעתיד לבוא מזמנה של רחל, כשעם ישראל הכניסו צלם להיכל, הקדוש ברוך הוא בחמתו בערד להשחית, ורצה לשרוף את כל ירושלים. באו אצלו האבות הקדושים, נתחננו ובכו על עם ישראל ולא שמע עליהם. באו אצלו משה, אהרון, כולם הגיעו, לא שמע לאף אחד. באו האימהות, עד שבאה רחל, והיא ניצחה במלחמה. אתם יודעים מה היא אמרה לקדוש ברוך הוא? על מה אתה כועס, ריבונו של עולם? אני רוצה להבין. מה אני כועס? מכניסים לי צלם להיכל, זאת אומרת, מה אני כועס? אמר לו, ריבונו של עולם, על מה אתה כועס? הכניסו צרה לביתך? צרה לביתך? אתם יודעים מה זה צרה? אישה נשואה לבעלה שנכנסת לעוד אישה, זה צרה. כביכול, כלפי הקדוש ברוך הוא זה צרה, כאילו הכניסו מישהו שכביכול הוא עובד אותו במקום השם. מה אתה כועס? הכניסו צרה לביתך, ריבונו של עולם, תראה, אני, לא רק שהכניסו צרה לביתי, אחותי, בעלי יעקב, צריך להיות שלי, ואני יודע, צריך להביא עם השני עשרה שבטים, ולא רק שוויתרתי לה, מסרתי לה גם סימנים, ואני הכנסתי צרתי לביתי. אז מה אתה כועס? אמר הקדוש ברוך הוא, רחל, מנעי קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. איזה פעולתך? שמסר סימנים לאחותך, ושבו בנים לגבולם. שמעתם? לא כתוב שבגלל שמישהו יש לו 12 שבטים, יעקב בל דיבר עם הקדוש ברוך הוא, לא אמר, יש לך 12 שבטים, טוב, אני סולח. אתם יודעים מה היה ניצחון? ניצחון פח השמן. זה נראה משהו קטן, אבל הוא ענק. ויתור. אני מוכן לוותר על כל הרצונות שלי למען השם. אתם מבינים על מה אני מדבר? שאנשים, אני רוצה ואני רוצה. אוקיי, אני הבנתי שאתה רוצה, ואני גם מבין אותך. מאוד מבין, מאוד מבין אותך, מאוד מבין את הרצונות האלה. אני רוצה אוטו כזה, ובית כזה, ואישה כזאת, ואני רוצה אירוע כזה. אוקיי, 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 אח שלי. רגע, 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 בוא נעצור שנייה. אבל הרצון שלך זה עולה בקנה אחד עם מה שהשם רוצה? או שזה מתנגש עם ההלכה, עם מה שהשם רוצה? נגש? תעצור פה. אבל אני כל כך רוצה. אוקיי, זה הקורבן שלך, תקריב. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. תקריב מעצמך משהו, תוותר. בוא נה, כל החיי, זה חלום חיי! היה חלום חיי יותר מרחל? חלום חייה כל ימיה שתביא 12 שבטים, תהיה נשואה ליעקב, והכל נגוז ברגע, והיא יודעת, היא לא יודעת שיעקב התחתן עם שתי אחיות. היא יודעת שברגע זה הכל התפוצץ והיא הולכת להיות אשתו של עשיו, ואין 12 שבטים ואין כלום, קדחת, הביתה. היא מוותרת על הכל. מי שיכול לגלות את הסוד הזה, מאיפה הכוחות האלה באים? אתם יודעים מה זה הכוח הזה? הכוח הזה אומר, אני לא רוצה כלום. כל מה שרציתי זה היה בשבילך. ואם לך זה בסדר, ריבונו של עולם, ודאי שזה לי, זה עוד יותר בסדר. זאת רחל. זה האימהות שלנו. אתם מבינים על מה אני מדבר? אנחנו צריכים לדעת, אחים יקרים, להפעיל רצונות נכונים. לקחת את הרצון למקום הנכון. לא לרצות שטויות. לרצות את השם. קניתי איש את השם, אומרת חווה. אנחנו צריכים לקנות את הקדוש ברוך הוא אלינו. לגרום לקדוש ברוך הוא להיות לידינו. לא להרחיק אותו חלילה במעשים שלנו, אלא ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. בתוכו לא נאמר אלא בתוכם. כל אחד ואחד מאיתנו הופך להיות מרכבה לשכינה. זה היה האבות שלנו. כי לא היה שום חציצה בינם לבין הבורא. מה זה חציצה? כל רצון שהוא נגד רצון הבורא גורם רחק בינך לבין הבורא. אבל אם כל כולי בטל לקדוש ברוך הוא, אז אתה נהיה יחידה אחת, הכל בסדר. זה האימהות שלנו. זה האבות שלנו. זה העוצמה שלנו בתור עם. ומה אנחנו שונים מהגויים? במה שאנחנו צבא חזק?
וואה, ראית מה עשו באיראן, פירקו את אמא שלהם. עזבו, נו, בסדר. זה לולא השם שהיה לנו, אין מצב בעולם להצליח. אל תחשבו שזה באמת בגלל ש... בסדר, יש לנו אנשים באמת שמתאמנים היטב. אבל אתם יודעים, אתה יכול לתאמן עד מחר היטב, אם השם לא איתך, אם השם לא ישמור עיר, שף שקת שומר. מי שלא מאמין בזה הוא כופר. כמה מבצעים שלנו לצערנו שנכשלו? כמה? מה, היה לנו מבצעים שנכשלו לצערנו. אז מה, זה באמת הכוח שלנו? שהשם רוצה, גם התתה יורה, שהשם לא רוצה, וואלה, טנק לא יוצא לו פגז. זה הכל מאיתו הדבר. שבוע שעבר, מעיד אכבר מינן, איזה כאב לב, שמעתי, רק שמישהו סיפר לי, שטייס מסכן התרסק ביחד עם הזה, באיזה קורס טייס מסכן, השם ירחם, השם ינחם את ההורים האלה, את המשפחות האלה, איזה צער זה. אז הנה, אנחנו, יש לנו תוסים, ותראה, צערנו, מה קורה, פבאם. מי לא זוכר את אסון המסוקים? אני לא אשכח את זה בחיים שלי. אני זוכר את היום הזה כמו עכשיו. מביא לה לרעיון. כל כך הרבה היו בפנים וכולם מסכנים. פחד עם מי? מי יכול להכיל את זה? אז אנחנו ואנחנו. אין אנחנו, אין אנחנו. אין. רק אחד. האצבע תמיד נמצאת למעלה. זה אלי וענווהו. השם איש מלחמה, השם שמו. ומלחמות אני עשיתי, זה הוא. רק הוא. אז כשאנחנו מתבטלים לקדוש ברוך הוא, אומר, אתם סומכים עליי, הכל בסדר. חלילה, אם אנחנו תופסים מקום, אומרים, תשמע, אנחנו ואנחנו, אין בעיה, תסדרו לבד. צריכים התבטלות. כשיעקב אבינו התבטל ואמר, בואי נה, איך עברתי על מקום, אני אביא לך את הארד אליך. כשאתה לא רוצה, תמשיך ללכת, אפילו תהיה יעקב אבינו, זה לא יעזור לך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, להתבטל לרצונו של מי שאמר והיה העולם. רחל אמנו לימדה אותנו פרק חשוב, שמי שמבטר אף פעם לא מפסיד. א', היא לא הפסידה, היא היחידה שהשם קיבל את התפילה שלה, והצילה את בניה. ב', היא לא הפסידה, שהיא נשארה אשתו של יעקב אבינו, והיא עקר את הבית, היא עיקרו של בית, והתחתן עם שני אחיות. וזו רחל, זו רחל הגדולה. כמובן שלאה הגדולה מלמד אותנו עוד יסוד, שאצל לאה רואים שלאה לא ויתרה. אפילו שזה היה בלדום, בטוח שהיא לכאורה מתחתנת עם עשיו, תראו מה זה כוח של תפילה של לאה. היא לא הפסיקה להתפלל. ויותר מזה, כתוב בספרים, שלאה כביכול הצליחה יותר מרחל. מי הביא הכי הרבה שבטים לעולם? לאה. ורחל רק שניים. למה? מפחיד מה שכתוב על זה. אצל רחל זה היה פשוט, שזה איני של יעקב, נביאה 12 שבטים, רחל לא התפללה בכלל. לא התפללה, קיבלה שתיים. לאה מרוב שהתפללה כל כך הרבה ובכתה, זכתה לכל הדבר הזה, כל כך הרבה שבטים. צריכים לדעת רבותיי, אין מובן מאליו. צריך הרבה תפילה והרבה התבטלות. כשיש תפילה והתבטלות, פשטבח שמולד. כל הדרכים פתוחות, הכל חלק. התבטלות. לא אני רוצה. אני רוצה, אין אני רוצה. רחל רצתה מאוד, אני רוצה. אבל הרצון שלה היה רצון כדי למלות את רצונו של השם. וברגע שזה התנגש עם משהו אחר, אמרה, אני מבטרת. זה ישמח את הקדוש ברוך הוא יותר מזה, אני מזעזע הצידה. אבל זה יפגע בך, אין בי, אני לא פה. אני לא פה, אני לא רוצה את יעקב אבינו בקטע של אהבה ריקה, ואני... לא, זה לכבוד השם, ואם פה יש את רצון השם, וכבוד השם, אז ישתבח שמו לעד. מי אמר לך, כותב החיי האדם, וזה המילים שאמרתי לכם, כותב החיי האדם, מי אמר לך? מי אמר לך שמה שיעלה את אבא שלך בשמיים, זה העלייה לתורה שלך, מי יודע אם לא פי מיליון, הוויתור שלך והשקט שלא תתבקח בבית הכנסת, ויראו מהשמיים את הכוח של עבודת המידות שלך, שזה יעשה הרבה יותר. מי אמר לך? לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו כל יום עוברים מלחמות. מלחמות עם עצמנו, מלחמות עם עצמנו בתוך הראש. מה כן לעשות, לא לעשות, וכל מיני בלבולים. עזוב. עזוב, רבות מחשבות בלב איש בעצת השם היא, תקום. סע. תמיד תשקול אצלך בפלס, מאזניים, המשקל יהיה אחד. מה אני יכול לעשות למען השם יתברך? זהו. אני מוכן לוותר בשביל זה עלה הכל. אפילו דברים שהם חלום חיי, וזה ממש היה בשבילי, זה ציפור נפשי. שאנשים יש להם כלוב של טוקים בבטן, ציפור נפשם. יש לו, זה החיים שלו, והוא מוכן לוותר על זה. אני מכיר אנשים, רבותיי, זה בבחינת רחל. אתה רואה אותו כל החיים שלו ממש השקיע באיזה דבר את חייו.
היה שחקן כדורגל מצליח, וממש חזו לו תהילה, גנס את הכל, נכנס לישיבה. כולם חושבים שהוא מתורה. בוא'נה, אתה משוגע לגמרי, ההורים שלו מאוד כועסים. אתם יודעים כמה תלמידים כאלה יש לי? ביהוד, ההורים שלו רוצים, היו רוצים לתלות אותי. אתה הרסת לנו את הילד, הרסת לנו את הבית, היו שונאים אותי. אבל בואו תראו את ההורים האלה היום. הרב זר, אתה, אין עליך, איך, מה אתה עשית עם הילד שלנו? מה, שכחתם שקיללתם אותי? זה עבר, פעם זה, שם. הם רואים את הנכדים, רואים את זה בית של תורה, הם רואים את האחים האחרים. אומרים, בוא נעשה, בוא נעשה השוואות. איפה זה ואיפה זה? איזה כבוד זה עושה לנו, איזה יראת שמיים, איזה דרך אחרת ואיפה זה? איזה נכדים אלה ואיזה אלה. ודאי, אבל זה כוח גדול. כוח גדול. אנשים ממש הסכימו לוותר על, על, על פרויקט חיים בשביל לשבת ללמוד תורה, בשביל לעזוב, ממש עזבו הכל. כמו שאני תמיד דוגמה, כדוגמה, כת הרב אורי זוהר, השם ישמור אותו. אנשים עזבו קריירות אימים. מוכן לוותר על הכל למענך, כמו שם. זו האמת, אני איתך. כל מה שבצד, הכל אני שם בצד. זה כסף, זה כבוד, זה קריירה, זה רייטינג, זה. הביתה, לא מעניין, נו, אם זה שקר, מה אני אעשה עם זה? תקח את זה לקבר? מה, תיקח רייטינג לקבר? מה, תראה? שיראו איך תולעים מוכנים אותך? מה תיקח? לא ישר כלום. לא ירד אחריו כבודו. זהו, אלה הם הדברים שאני רציתי ככה, באמת, לחשוב איתכם ביחד, מה שנקרא בכל. ואני חושב שכל אחד מאיתנו יש לו, אין אחד בחיים שאין לו את הרגעים הללו של ה... במה לבחור? תמיד לבחר במה שעושה הכי הרבה כבוד לקדוש ברוך הוא. מה שעושה הכי שמח לבורא. ותדעו לכם, הקדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד. אף אחד הוא לא נשאר חייב. רחל, במזומן, שהגיע היום, היא היחידה ש... אתם יודעים איזה כבוד היה לה בשמיים? משה רבנו לא מצליח, דוד המלך לא מצליח. אברהם, יצחק, יעקב, שלימו, אף אחד לא מצליח. אף אחד מהאימהות, רחל מגיעה. מניעי כל איך מבכי. שמעת? מה? רחל, צריך חייב, איך? מה שביטור אחד עושה רבותיי, תורה וגמילות חסדים, הכל, הכל יפה. אבל ויתור! שבירת מידות! זה כוח שאין לו, אין לו אח ורע. אין לו אח ורע. לכן אני אומר רבותיי, כל אחד מאיתנו ידע. יש שכר לפעולתך, תכניס את זה לראש שלך את המילים האלה, יש שכר לפעולתך. עשית טוב? אח שלי, תספר לטוב. מתי? הקדוש ברוך הוא יש זמן. אין מיד. יש זמן. כמו שלהבדיל בחטאים, יש זמן. השם לא מיד נותן לבן אדם מלום בראש, כי אז ניתן לגמרי את הבחירה. יש זמן. אל תדאג. יש שכר לפעולתך. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. כלב במצרים לא נבח קיבל מתנה. חמור במצרים נשא את המסעות של עם ישראל, כמו שהגמרא אומרת מסכת בכורות. מפני מה נשתנו פטרי חמורים מפני פטרי סוסים וגמלים? למה עושים פדיון פטר חמור? למה אין פדיון גמל, פדיון סוס, פדיון, אני יודע, פדיון ג'ירפה, פדיון ארנבת? למה אתה לא עושה? לא, אומרת הגמרא, זה לא סתם. כשאני עושה פדיון פטר חמור, זה בגלל שמגיע לחמורים איזשהו צלש על זה שכל אחד מעם ישראל שיצא עם מצרים נסע איתו 90 חמורים לובים. אתה יודע מה זה חמור לובי? זה וחד חמור. הם היו נושאים את המסעות של עם ישראל. אז בגלל שהחמורים תמצו בשבילנו, אמר שבחור, אלה מגיע עליהם לעשות פטר חמור. שתבח שם עולד, והכלבים, ואחרץ כלב לשונו, בשר בצדר, תרפת לרכב את השליחון אותו, קיבל שכר. קודם כל נשכב לאף אחד. ועוד מה קיבלו הכלבים? עוד דבר. זה הרבה אנשים יעבדו ככה. מה זה? אומרת הגמרא, שהכלבים זכו, שאת התפילין שלנו, ואת הספרי תורה ואת המזוזות מעבדים, בצואה של כלבים. אתה שם, צואה, כלבים, ספר תורה, איך זה מתחבר ביחד? צואה של כלבים מעבדים את האורות של ספר תורה. זה העיבוד של האורות בשביל להביא את זה עד ספר תורה. למה זכו הכלבים לזה? כי הכלבים רבותיי ידעו לסגור את הפה. אתם יודעים מה זה? אתם יודעים מה זה כלב שרוצה לעשות? זה קשה מאוד לכלב. תורה, כל היסוד שלה זה שתגיע לדעת לסתום את הפה שלך. תלמד לסתום את הפה. אפילו שזה צועה של כלבים, אבל יש שם סממן אמיתי לדעת לסתום את הפה. לדעת לשתוק. לדעת לקבל את הדין.
לדעת להעביר על המידות. נכון הוא אמר, נכון היא אמרה, נכון... והמשכיל בעת ההיא ידום, שתוק. דום לשם והתחולל לו. תלמד לשתוק. תלמד לקבל את הדין באהבה. תלמד לאהוב את הקדוש ברוך הוא, גם שלא מסתדרים לך דברים. מה פתאום, למה קרה? האלוהים בשמיים ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך מעטים, אומר שלמה המלך. תסתכל איפה אתה אח שלי, תסתכל מה הערך, מה היחס, יש אפשר לדבר עליך? שתוק, שתוק, אל תבלבל את המוח. הכל לטובה. גם אם אתה לא מבין, תבין בהמשך. וגם אם לא תבין בהמשך, זה לא, אתה לא חייב להבין. זה בורא עולם. לא מחשבותי, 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 מחשבותי. בעזרת השם, יום יבוא ותבין. אולי בעולם זה, אולי בעולם הבא. אבל הכל לטובה. בורא עולם יעזרנו על דבר כבוד שמו ויזכה אותנו באמת, רבותיי, להגיע לתכלית האמיתית. והתכלית האמיתית היא לדעת להתבטל. ביטול גמור, כי חרס הנשבע הוא דבר שאין בו ממש. ביטול גמור לבורא ידבריו. אין לי רצונות, אין לי כלום. ברגע שהרצון שלי מתנגש עם ההלכה ולו הקטנה ביותר בשולחן ערוך, הרצון הזה באותו רגע נמס ואיננו. אני לא רוצה אותו כבר. זה כוח גדול, רבותיי. זה עוצמה שאין לה אח ורע. ברור עולם יהיה איתנו, זכה אותנו בעזרת השם לבשורות טובות, שורות ונחמות. זכה אותנו בעזרת השם לרפואה שלמה לכל החולים. בעזרת השם נתברך, השיעור שאמרנו היום היה לעילוי נשמת שמעון בן שוקר. זה נשמתו צורה בצורים, גם הוא נשמת מור דודי שנפטר לפני שבוע, גדעון בן יוחבת, גם נשמת מורנו הרב רבי ישראל בן שפרה, גם הוא נשמת הרב אליהו בקשי דורון בן טובה, תן נשמתם צורה בצורה חיים.